הקוד ג'נרטור תומך היום בהמרת קוד MATLAB לקוד C++ בפונקציות שלא התמחו בעבר. חלק מאיתם עם הפילטר דיזיין, הפילטר דיזיין פילטרינג, הספקטר אנליסיס ומז'רמנט, המולטי סטרינג פרוססינג, המולטי סיגנל פרוססינג, טיים פריקוונסי אנליסיס ועוד. לרשימה מלאה אפשר להסתכל בקישור הנמצא למטה. ה-RFPCV Toolbox הוא בעצם כלי שנועד לתת למהנדסים את האפשרות לתכנן מעגלי PCB פסיביים מקצה לקצה. אנחנו יכולים לבצע אנליזות על קומפוננטות כמו פילטרים, משרנים, מעגלי תיאום ועוד. ה-Toolbox מגיע עם מספר קטלוגים של חומרים, מספר קטלוגים של קומפוננטות ועוד. האפליקציות העיקריות שלנו בטולבוקס הזה הם קרוסטוק, קפלינג, PCB אנטנות וכו'. אז כמו שאמרנו, עיקר הקומפוננטות שלנו היום הם טרנסמישן ליין, סטריפלים וקפלים, מסננים ומעתקים, כמו כן גם אלמנטים משרנים וקבלים. בואו נתחיל בלייצר את המעגל שלנו. נתחיל בקפלר ברנג' ליין, נקרא לאובייקט שלנו קפלר. הוא ישווה בעצם לאובייקט שנקרא קפלר ברנג' ליין. בוא נכתוב את זה כמו שצריך, קפלר ברנג' ליין. יותר מזה אני לא צריך, נשים נקודה פסיק ויצרתי את האובייקט שלי. האובייקט, בוא נראה איך הוא נראה. נבצע את פיגר שואו קפלר ועכשיו אנחנו נוכל לראות בצורה תלת מימדית איך נראה הקפלר על ידי פקודת הפיגר שואו. עכשיו בואו נערוך טיפה את ברירת המחדל, נשנה לה את הגובה, נגיד שהגובה יהיה שווה ל-0.508 מילי. עכשיו אנחנו צריכים בעצם להתקין את הקפלר שלנו על ידי פקודת הדיזיין, ואנחנו צריכים לפרט עכשיו שהדיזיין הוא סביב התדר 3 ג'יגה. אנחנו מקבלים פה בעצם את הפרמטרים של הקפלר, האובייקט שלנו, אם אנחנו רוצים לקרוא קצת יותר בנרחב בעצם איך נראה האובייקט ומה הפרמטרים ומה ניתן להוציא ממנו, יכולים להיכנס להלפ כמובן, האתר של MATWORKS, תקלידו קפלר ברנץ' ליין. כאן מפורטים כל הפרמטרים, כל האפשרויות של הפלוטים שנובעים ממנו, ברירת המחדל, פקודות כמו שואו שאנחנו ראינו עכשיו, יצירת האובייקט, מה הוא מכיל בפנים. עכשיו נעבור לתצוגה של הקפלר אחרי שביצענו בו את השינויים בגובה. ומזה כל הדיזיין שלנו, האורחים, מושפעים גם הם מזה. בואו נוציא את ה-S פרמטרים מהקפלר שלנו, נגדיר אובייקט SPR שווה ל-S פרמטר של הקפלר שלנו, נגדיר את התחום תדרים, לצורך העניין אנחנו נגדיר תחום תדרים על ידי פונקציית linspace, שתקבע לנו נקודת התחלה נקודת סוף, ואנחנו נשתמש באפשרות של לבחור כמה נקודות אנחנו רוצים. והייתה לי פה שגיאת כתיב, נריץ עוד פעם את הפקודה. החישוב מתבצע עכשיו ברקע, אנחנו נראה את התהליך אט לאט לאט. אני אריץ קדימה כדי לחסוך לנו זמן. החישוב בעצם מתסתיים, בואו נראה את ה-S פרמטרים של האובייקט שלנו, נעשה פיגר, RF פלוט, האינפוט יהיה בעצם
SPR, הפרמטרים של הקפלר שלנו. כרגע לא נציין תוספות נוספות, אנחנו נקבל פלוט של כל ה-S-פרמטרים, מכל הפורטים לכל הפורטים. אנחנו רואים בעצם בגרף הזה את האופיין הרצוי של קפלר, שהוא חוסם חלק מהפורטים ומעביר חלק מהפורטים באזור ה-3 dB. אבל קצת קשה להבין מכל הפורטים האלה מה הולך לאן, למרות שיש לנו פה את כל הצבעים, יש פה יותר מדי אינפוטים. בוא נעשה זום, נראה, אולי אנחנו בכל זאת מצליחים להבדיל. עדיין לא טריוויאלי. ובכן, כדי לראות את הפרמטרים שאנחנו ספציפית רוצים, נבצע עוד פעם פיגור, RF פלוט. RF פלוט. נגדיר את ה-S פרמטרים. עכשיו אנחנו יכולים בעצם להגדיר את הפורט לאיזה פורט אנחנו רוצים. במקרה הזה נתחיל בפורט 1-1. נקבל בעצם שההחזרים שלנו פה הם נמוכים, פחות מ-25 dB. נעשה hold on כדי שנוכל להמשיך להוסיף על הפלוט הקיים עוד S פרמטרים. אנחנו נבחר בפורט 1-2. מ-1 ל-2 אנחנו כבר מקבלים פה את האופיין של בערך 3 dB מעבר, נוסיף את 2 ל-2, נוסיף את 2 ל-1, ונראה שאנחנו תקינים, ואכן יש פה איזושהי לכידות בין הפורטים, הקפלר שלנו מתנהג כמו קפלר, בוא נוסיף את כל הפורטים שעלולים לעניין אותנו, שאין לנו זליגה בין 2 ל-3, שאין לנו זליגה בין 3 ל-4 שאנחנו לא רוצים. ואנחנו בעצם רואים שאת כל הפורטים שאני רציתי, אני יכול להוסיף בצורה מאוד מאוד מהירה, מאוד פשוטה. בוא נראה עכשיו רק את פורט 1 ל-4, אנחנו בעצם רואים שבו אין פורט 1 ל-4, יש לי גם 3 dB מעבר. פלוט נוסף שאנחנו יכולים לעשות הוא תצוגת הפאזה בין הפורטים לאורך התדרים שלנו. אנחנו יכולים לקבוע אם אנחנו רוצים לראות את הפאזה בין פורט 1 לפורט 2, 1 ל-3, 1 ל-4, ואת ההתנהגות של הפאזה שהיא צוברת במעבר בין הפורטים הללו. אנחנו נעשה פיגור נוסף, RF פלוט, נבחר ב-S פרמטרים שלנו, נגדיר שאנחנו רוצים לראות את פורט 2 ל-1, ונבחר באופציה אנגל, שימו לב, לגרש בודדה. בואו נוסיף פה hold on, ונבחר ב... 4 ל-1 לדוגמה. יש לי פה טעות כתיב, וטוב שהייתה לי טעות כתיב, כי גם פיגר לא אמור להיות פה. hold on, RF plot, 4 ל-1, אנגל, אנחנו בסדר. מעולה, בוא נוסיף את הזווית בין פורט 3 ל-1. אנחנו בעצם מקבלים את הזוויות בין כל הפורטים לפורט המקור שלנו שהוא פורט 1. יש עוד פיגר אחד שאנחנו יכולים לראות, שבעצם מראה לי את השטפים או את הזרמים בעצם על המעגל שלנו. לפלוט הזה אנחנו קוראים קורנט, שהוא בעצם בודק את הזרמים של האובייקט שלנו, הקפלר, בתדר 3.0 ג'יגה הרץ. הפלוט הוא בעצם אמפר למטר, אנחנו רואים שמהכניסה שלנו פורט 1 בעלת העוצמה המרבית, יש חלוקה פורט 2-3, יש לנו מינימום מעבר לפורט 4. יצירת קפלר ברנץ' ליין על ידי לא יותר מ-3, 4, 5 שורות קוד, אחרי שאני הגדרתי לו את הפרמטרים שאני רוצה כמו גובה,
הצלנו גם לראות את האס פרמטרים, את הזווית של האס פרמטרים, הצלנו לראות בעצם את הזרמים והשטפים על המעגל שלנו על מודפס. כל זה בחמש שורות קוד. ה-RF Budget Analyzer הוא בעצם כלי שנותן למנדסי RF אפשרות לבנות שרשרת RF, קסקדה קסקדה, אם זה מגבר, פילטר, כל אלמנט שאנחנו רוצים להכניס פנימה. בזכות ה-RF Budget Analyzer אנחנו לא צריכים לכתוב שורת קוד, אנחנו יכולים להכניס פרמטרים של כל אלמנט ולראות את ההשפעה שלו על כלל המערכת. את הערכים האלה אנחנו יכולים לראות בטבלה למטה, לאחר שאנחנו בעצם מבצעים את ה-Harmonic Balance. את כל התוצאות האלה אנחנו יכולים לראות בצורה ויזואלית על ידי הפלוטים כמו ה-Noise Figure, ה-S פרמטרים ועוד. ואחרי שדיברנו, מה אני רוצה שתיקחו אתכם הביתה? אני רוצה שכל אחד מכם מבין שמטרוקס עשה שינוי גדול בגרסה 21B. יש לנו טולבוקסים חדשים שהתווספו לנו. יש לנו מלא אפליקציות שנועדו לשמש אותנו מעולם התקשורת, עיבוד דעות ועולם המקאמים. אנחנו יכולים גם להבין שמטרוקס הוא מאוד חשוב את העניין של האצת הביצועים שלנו על ידי הוספת שני הפונקציות ל-Background Pool והשימוש ב-GPU Arrays. אני רוצה שתבינו שכל אחד מאיתנו יכול לגשת לאינטרנט ולהתחיל אפילו ללמוד את עיבוד דעות על ידי ה-OnRamp שנמצא באתר של MATLAB. תודה רבה לכם.